שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן במשדר המרכזי עד השעה 9 עם כל העדכונים וההתפתחויות האחרונות במאבק בנגיף הקורונה. אז בזמן שבאירופה מתחילים לחזור לסוג של שגרה זהירה, בישראל רק היום דיון ראשון בעניין תוכנית היציאה מהמשבר, ונמצא איתנו עכשיו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום רן. שלום, ערב טוב ליטל. כן, אז היום בפעם הראשונה דנים על סוג של יציאה זהירה לשגרה. מה המסקנות מאותה ישיבה? אוקיי, אז הישיבה עוד לא הסתיימה, ולא רק הישיבה לא הסתיימה, הדיונים לא הסתיימו, והוויכוחים, העימותים, ממש הקשים, כפי שדווחו בין שר האוצר ומנכ"ל משרד האוצר שי באב"ד מול צמרת משרד הבריאות, משה פרסימן טוב, מנכ"ל משרד הבריאות, ובכל מקרה לא מדברים, ויכול להיות שהייתה כאן ליטה למידה מסוימת של אשליה, שאולי אנחנו אפילו התקשורת בחלקנו בנינו אותה, אין פה לא חזרה ולא שגרה. יש פה, כמו שהגדר כבר, כפי שקורה בחלק ממדינות אירופה, תהיה כאן חזרה איטית מאוד, הדרגתית מאוד, אני מקווה, אנחנו צריכים לקוות זהירה מאוד, לשגרה החדשה, זאת לא הולכת להיות, לפחות לא בחודשים הקרובים, השגרה הקודמת שהכרנו בכל ההקשרים, ויתחילו בהדרגה, וגם זה ייקח עוד זמן בתי הספר, יתחילו מקומות עבודה, וגם זה ייקח הרבה מאוד זמן, יתחילו מקומות המסחר, כמעט אמרתי מקומות הבילוי, אבל מקומות הבילוי יתחילו החמים, וזה ייקח ממש הרבה זמן. אנחנו לקראת שגרה חדשה וצורת חיים חדשה, לפחות בחודשים הקרובים. כן, אז היום באמת רן עלה מספר הבדיקות ל-10,000, היעד היה אומנם 30,000, אבל מה עוד צריך לקרות כדי שכן נתחיל לדבר על איזושהי אסטרטגיית יציאה? קודם כל, מדברים על אסטרטגיית יציאה לשגרה חדשה, ומה שצריך לקרות זה כך. קודם כל, עוד בדיקות. ראש הממשלה נתניהו, דיברנו על זה כאן אצלך בימים האחרונים, דיבר על 30,000 בדיקות, ואנחנו עוד רחוקים מזה. אבל הבדיקות הן לא חזות הכל. מה שצריך לראות, ומתחילים לראות את זה, אבל מעט מאוד, זה באמת הקטנה או דעיכה של מספר הנדבקים החדשים, והרבה יותר חשוב מזה שמספר החולים קשה והמונשמים הם אלה שבגללם נוצר הרי כל המשבר העולמי, ואנחנו כן רואים באמת התמתנות במספר החולים הקשים והמונשמים בישראל, התמתנות בעלייה של המספר שלהם, ולכן זה מסוים לאופטימיות, או אם תרצי, בהמשך למה שאמרנו, אופטימיות זהירה. כן, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה. אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך, ב-8 נתעדכן גם בהקלות בסגר בבני ברק. תודה רבה לך. תודה. תודה. נשיא המדינה ראובן רובי ריבלין עדכן הבוקר על החזרתו של המנדט להרכבת הממשלה לכנסת, לאחר שיושב ראש כחול לבן בני גנץ לא הצליח להרכיב קואליציה. צוותי המסע ומתן של הליכוד וכחול לבן נפגשו אמש במטרה להקים ממשלת חירום לאומית, אבל לא הגיעו להסכמות. עכשיו שוב צוותי המסע ומתן יושבים לדיונים. מתי טוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. בוא תנסה להסביר לנו איפה הייתה נקודת המחלוקת או הקושי, על מה התפוצצו בעצם השיחות. אז יש את מה שאנחנו רואים, קודם כל מה שאנחנו יודעים זה שנתניהו בעצם מנסה להבטיח לעצמו מה קורה במקרה שתהיה התערבות בגץ. בגץ יכול להתערב פעמיים, בפעם הראשונה עכשיו כראש ממשלה, כלומר שהוא יבוא להשביע ממשלה, ואז בגץ יגיד לו, כמובן תהיה עתירה לבגץ, הרי זה ברור, ואז בגץ יגיד לו, כתב אישום וכל הדברים האלה, אתה לא יכול להתמנות לתפקיד, והכנסת לא יכולה להטיל עליך את התפקיד הזה. זה הדבר הראשון. מה עושים במקרה כזה? הדבר השני, אז בעצם נתניהו צריך תעודת ביטוח מגנץ שהוא ממשיך לכהן כראש ממשלה, גם אם הוגש כתב אישום. בדיוק. עכשיו, גנץ מוכן לתת לו את התעודת ביטוח הזאת, אבל הוא לא מוכן לאופן שנתניהו רוצה, כי נתניהו רוצה פסקת התגברות. זה גם את פסקת התגברות עכשיו, וגם
אחרי החילופין, בעוד שנה וחצי, הרי על נתניהו יחול, יתחול הלכת דרי פלחסי, הרי הוא לא יהיה ראש הממשלה, הוא יהיה שר, לא משנה איזה תואר זה, ממלא מקום ראש הממשלה, וכל זה עדיין שר, ושר אנחנו יודעים שבגץ כבר קבע שצריך להתפטר מתפקידו אם יש כתב אישום, וגם פה נתניהו רוצה תעודת ביטוח, מה יקרה בחילופין? והוא רוצה התגברות, כלומר בגץ יפסול, הכנסת תחזיר חזרה, אבל גנץ לא מוכן לשמוע, התגברות על בגץ, פגיעה בבית המשפט, כל הדברים האלה שאנחנו מכירים, פגיעה בדמוקרטיה, ומנסים למצוא את המנגנון והמתאים שיתאים לשני הצדדים, איך להבטיח את העניין הזה. זה מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו לא רואים, ואנחנו לא יכולים גם לומר לצערי בשלב הזה, זה האם נתניהו לא בעצם משחק פה משחק, והוא בכלל רוצה ללכת לבחירות, או שהוא יש לו תוכנית לממשלה אחרת, ימין צרה עם האוזר, רנדל, פרץ, לוי וכו'. אבל הנשיא ריבלין לא נתן לו את המנדט. נכון, אז איך, באיזה קונסטלציה זה יכול לקרות? עכשיו בעצם כל אחד, המצב שאנחנו נמצאים בו כרגע, כשהמנדט חוזר לכנסת, אז כל אחד יכול להרכיב ממשלה אם יש לו 61. עכשיו לגנץ בוודאות אין. אם היה לו, היה עושה משהו כשהוא היה לו את המנדט. ועכשיו לתניהו גם לא אין. ולכן גם ריבלין כרגע זה החלטה די שערורייתית בעיניי, כי בפעם הקודמת הוא נתן לגנץ, למרות שלא היה לו סיכוי, והפעם הוא מדלג על נתניהו. אבל נניח לזה כרגע, המנדט אצל הכנסת. כל חבר כנסת שמציג 61 חתימות, הוא מתמנה להיות ראש הממשלה. ויכול להיות שעכשיו קורים דברים שלא יקרו בעוד 21 יום, כשנגיע ליום האחרון. פתאום האוזר והנדל יגידו, רגע, אין לנו בית פוליטי, יש בחירות. בעוד יום, הם הולכים לבחירות, הכנסת מתפזרת אוטומטית. לאן נלך? גנץ לא ייקח אותנו, הרי דפקנו אותו, לא הלכנו עם הערבים. לפיד גם לא, כי פרשנו ובוגי וזה, כן. הלכנו לגנץ. אין לנו בית פוליטי. אולי הם יסכימו ללכת לממשלת נתניהו. אותו דבר אמיר פרץ ואיציק שמולי. איך הם התמודדו? לבד? הרי מרץ כבר הם לא התאחדו שוב, גם הם די תקועים. כלומר, באיזשהו מקום גם נתניהו, אתה יודע, דחק את כולם לפינה. השאיר את כולם בלי כלום. בורר את הכל, השאיר את כולם בלי כלום. זה עדיין יכול ללכת לבחירות אם לא תהיה ממשלת אחדות, אבל נפתחות אופציות ברגע האחרון, וממש בסוף, אני מדבר על עוד 20 יום, אני מדבר על עוד 3 שבועות מהיום, יכול להיות שיפתחו אופציות נוספות. כן, זה כמעט בלתי יאמן שאנחנו מדברים על בחירות בתקופה כזו של קורונה, אבל עוד נעסוק בעניינים הפוליטיים בהמשך. בואו נעבור לדבר הבא. על פי פרסומים בתקשורת הערבית, בימים האחרונים גברו הסיכויים להגיע לעסקה חלקית בעניין השבויים והנעדרים שבידי חמאס. העיתון השארק אל-אוסד ציטט גורמים בחמאס, לפיהם הארגון שואף לעסקה חלקית ונפרדת בזמן הקרוב, כעסקה מקדימה לעסקה כוללת יותר. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, יש אישור לפרטים האלה מצד גורמים אצלנו בממשלה? לא בממשלה. יש גורמים רבים שאיתם אני מדבר, שמדברים על כך שהדברים הללו הולכים ורוקמים אור וגידים, וכל הסיבה מהצד השני. שר ביטחון בנט החליט מהיום הראשון שהחל כל פרויקט הקורונה, כך קוראים לזה, לשים על השולחן את הקשר בין החזרת הגופות של החיילים אורון שאול והדר גולדזים, זכרם לברכה, ושני האזרחים הישראלים, כחלק מההבנות של ישראל וחלק מהציוד שישראל תהיה מוכנה לסייע לרצועת עזה. ובצד השני לקחו את זה בצורה רצינית ביותר. המצרים אותו להם, החמאס ביקש מהמצרים וביקש גם מהרוסים להתערב, כיוון שהם טענו שהמצרים לא מספיק מתווכים הוגנים. ואז הגיע מצב שהחמאס מבין שהסיפור הזה של הקורונה גדול מאוד עליו, ויחיא סנוואר משגר איתותים מאוד ברורים, אני מוכן היום לטפל בנושא הזה של העסקה של השבויים והנעדרים, לא לגמרי, כדי לא להיראות חלש, זה רק מילים, כי באמת הוא מוכן ללכת הרבה מאוד מעבר לדברים שדיבר עליהם עד עכשיו, הוא לא רוצה את האלף האסירים הכי כבדים, מדובר באסירים מאוד בינוניים ונמוכים, למרות שכל רוצח הוא רוצח, כן. וישראל מצידה מבינה שזה הקלף החזק שלה, שזה הדבר הטוב. הגיע הזמן אגב שישראל תציב תנאים למתן הטבות ומתנות לחמאס ולעזה. נכון, אבל זה כבר סיפור של מדיניות, עד כמה אנחנו יכולים להרשות לעצמנו. ראי ערך הרשות הפלסטינאית, אני יכול להגיד לך שגם הערב הזה, כאשר דיברתי עם גורמים בכירים בעוד בצהל בשעה האחרונה, הם מדברים על כך שישנה הבנה, ישנו סיוע, אבל הם לא יצאו על כך בהצהרות התקשורת. למה? כי נגיף הקורונה לא חוצה בין הגדר של שכם לבין הגדר של הר ברכה למשל. אותו דבר גם ברצועת עזה. מספיק ששניים מתקרבים לגדר שמה, נושפים או באים עם כל מיני דברים אחרים ומתיזים את זה על חיילי צהל, מהר מאוד אלה מגיבים, זה יכול להגיע למדים לא טובים. ולכן במערכת הביטחון בהחלט רואים הערב הזה התקדמות
אפשר לומר אפילו משמעותית בנושא המסע ומתן עם הקידום, עם החזרת השבועים והנעדרים. עד כמה זה יכול להיות ישים? מאוד תלוי בדברים של מתי. האם יש לנו ממשלה עם גנץ כשר ביטחון, זה יראה אחרת? אם בנט ממשיך בשלושה שבועות או בחודש הקרוב, זה יראה אחרת? בכל מקרה, נתניהו תמיד מסתכל על הכל ממעטפת אחרי גדולה. ישנה הבנה מאוד גדולה שזה הולך לקראת הדבר הטוב הבא. כן, בואו נקווה שזה אכן יקרה. אנחנו עוד נתעדכן איתך בהמשך בהיערכות של צה"ל לקראת חודש הרמדאן. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. חזרנו, הכלכלנית הראשית במשרד האוצר אומרת היום שנגיע מהר מאוד לגירעון של 10% בשל המשבר הכלכלי החמור. בסוף השבוע פרסמה קרן המטבע הבינלאומית תחזית פסימית לכלכלת ישראל, לפיה בעקבות מגפת הקורונה ישראל תיקלה ב-2020 למיתון הקשה ביותר. התוצר יתכווץ ב-6.3% והאבטלה תזנק ל-12%. אחוזים. דודו אולצמן, פרשננו הכלכלי, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. התחזיות הפסימיות הללו אכן בדרך להתממש? תשמעי, כשאני לוקח את שלל הערכות, גם של בנק ישראל, גם קרן המטבע, גם את הכלכלנית הראשית באוצר, אני אומר, כולם מדברים על אותו כיוון, כולם מדברים סביב אותם מספרים, והנתון הכי חשוב שקיבלנו כבר היום, זה 100,000 משפחות ביקשו לדחות את תשלומי המשכנתא. אנחנו רק בתחילת הסיפור, אנחנו לא נמצאים חודשיים שלושה אחרי האירוע הזה, אנחנו רק סיימנו חודש ראשון, ואנחנו מקבלים 100,000 משפחות, וזה אומר הכל. זאת אומרת, יש לנו 1,100,000 מובטלים, נכון שחלקם יתחילו לחזור לאט לאט לעבודה, החל להערכתי מעוד שבוע או עוד שבועיים, זה לא יהיה מהר כפי שאנשים חושבים, אבל בסופו של דבר בנק ישראל בא ואומר, יהיו 450,000 מובטלים. עם 450,000 מובטלים, המשק הזה לא יוכל להתמודד, וגם המערכת הפיננסית לא תוכל להתמודד עם 450,000 משפחות שלא ישלמו את ההתחייבויות שלהם. כשבאמת כל הזמן יש את הדילמה הזו, את הוויכוח העיקש הזה בין משרד הבריאות למשרד האוצר, באיזה שלב מחזירים את המשק, באיזה עצימות, והיום אומר שר הכלכלה אלי כהן, איננו נשואות לעבר העולם, והנה יש מדינות שכבר החלו לפתוח חנויות, כמו אוסטריה, כמו דרום קוריאה, והוא מציע בהדרגה לאפשר לחנויות לחזור לעבוד, להכניס אולי אנשים לחנויות באופן מדוד. נכון, אנחנו רואים את זה. צודק אלי כהן, אנחנו שמענו גם היום את שר האוצר, משה כחלון, רב בעניין הזה בוועדה ליציאת מהסגר. אני חושב ששניהם צודקים, צריכים להתחיל לאפשר למשק לחזור לאט לאט, גם לפתוח חנויות. אוקיי, אפשר להגיד את הקניונים, בוא נגיד, תן לזה עוד שבוע, שבועיים, נפתח בינתיים את החנויות הרגילות, לא אלו שנמצאים בתוך מרכז מסחרי, ונראה מה קורה לעניין ההדבקות, ולראות לאט לאט. אי אפשר בבת אחת לשחרר את הכל, אבל צריך שתהיה מתווה, וצריך להתחיל לשחרר. דיברנו על זה לפני החג, ואני אומר את זה גם היום, שביום ראשון צריך להתחיל לשחרר את האנשים מהבתים, וגם את החנויות, גם את הקמעונאות, כיוון שהסקטור של העסקים הקטנים והבינוניים נפגע אנושות, ואנחנו לא רואים את התגובה ההולמת בסך הכל ה-90 מיליארד שקל הזה, בתוכנית הזאת, מענה לאותם עסקים. כן, ואם דיברת באמת על הנזק לעסקים, אז כאמור הנזק במגזר העסקי לחודשים מרץ-אפריל כתוצאה ממשבר הקורונה נעמד ב-43 מיליארד שקלים. המספרים עומדים על הנתונים באמת הבלתי יאמנים האלה, ומחאת העצמאים נמשכת, ונמצא איתנו כאן מאיר מיכה, עצמאי ובעלי של רשת מסעדות פינאטי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כאמור, מחאת העצמאים נמשכת שבוע אחר שבוע. אתם בסוג של מחאה ממונעת, רחובה, נוסעים ברכבים ברחבי תל אביב, לעבר ירושלים, מה שאפשר במגבלות הקורונה, ומה אתם רוצים לומר היום למשרד האוצר? יפה מאוד. אז קודם כל, אנחנו עכשיו נוסעים ברכבים. אנחנו עוד לא מראים את הכוח שלנו. אבל הנה ידידי אמר פה, 100,000 ביקשו לדחות את המשכנתא. את יודעת מי זה 100,000 אלה? זה עצמאים.
והמיליון, מיליון 100,000 מובטלים, את יודעת מי הם? העובדים שלנו, כי עובדי מדינה ממשיכים לעבוד, משרדי הממשלה ממשיכים לתפקד, בצבא, משטרה, הכל. העצמאים ממשיכים להיות שואבי המים וחוטבי העצים של המדינה, ואנחנו הפעם עושים לזה סוף. ממש עושים לזה סוף. לא ייתכן שאנחנו נקחת הלוואה, מה יגידו לנו, תבקשו הלוואה, אנחנו ניתן לכם ערבות, ובסוף לא נקבל ערבות, והבנק יחתוך עלינו קופון, בגלל שהמדינה מוכנה לתת לנו את הביטחון של הערבות להלוואה לעסקים עצמאיים. די. המצב על הפנים, אני מודיע לך, אנשים הגיעו לפת רעב, תקחי את עולמי שמחות, שביטלו להם את החתונות, שנה קדימה. קחי את העצמאים שלנו. אני כרגע עובד על 50%, במסעדה שלי על 50% עובדים. כן. לא אקבל, אני שולח את כולם בבית, אני מזכיר את העסק שלי, המדינה מקבלת 10 רק ממני, מהחנות שלי, אני לא מדבר איתך על כל הרשת. כן. 10 עובדים שישלמו להם את המיסים, שישלמו להם את הכסף שלהם, מה שמגיע להם. אני מחזיק, אני משלם מיסים, אני גם מתגבר את בכלל את כל המערך הזה. לא ייתכן שלא יתייחסו אלינו. עכשיו, מה שאנחנו... אני חושבת, אגב, שנעשה כאן עוול שנמשך כבר שנים. העובדה שאין לה, שהעצמאים משלמים ביטוח לאומי, נכון. שאין להם דמי אבטלה, שאין להם ימי מחלה. זה הכל, בואי ספר לך עוד דברים. את יודעת איך אנחנו מגיעים להסמכות של הילדים שלנו? אחרי יום העבודה, עם השיער הטוב, מגיעים לאולם. שכיר יכול לקבל שבוע חופש, שנולד לו נכד, ויש לו בר מצווה לנכד שלו, הוא מקבל שבוע חופש. אנחנו באותו יום. תגידי לי עוד דבר. אצלנו באבלות, מישהו משלם לנו על זה שאנחנו נשארנו שבעה? אנחנו כל הזמן, מישהו שאני בא עם שפעת או עם כאבי שיניים לעבודה, אנחנו ממש ממש עבדים. שילמנו ביטוח לאומי 40 שנה, הגענו למצב כזה. מה אתם מצחקים איתנו? מה זה 5,400 שקל? אנחנו משלמים לכם בחודש 3,000 שקל. במשך 40 שנה, מיליונים, ואתם אומרים לנו, תקבלו 5,400 ולא מתאים להשאיר לנו את ההלוואות, המצב לא טוב, אנחנו נצא לרחובות, אנחנו לא מאמים. ביבי, אתה רואה אותי, אני מבקש ממך, את ראש הממשלה של כולם, אין פה ימין, אין פה שמאל, אתה חייב לקחת את המושכות, אנחנו כבר לא יכולים יותר. זה יהיה מצב קטסטרופלי. מקרונה ימותו, 10% ממה שימותו מאנשים, מהתקפי לב ומשברון לב ומעצבים, אנחנו ממוטטים. כן, אני רואה שאתה רוצה להגיד. אני רוצה להגיד משהו אחד, כי נתון נוסף בעצם מתקבל היום, כשאנחנו מסתכלים על כמות הבקשות לעזרה להלוואות מהקרן שבעצם הקימה המדינה, אז מתוך כ-40,000 בקשות שהוגשו, רק 600 נהנו. 600 נהנו, כלומר אנחנו מדברים על 1.5% מכלל האנשים. רק 600 קיבלו את המענקים, רק נהנו, אתה מדבר על המענקים. הבקשה שלהם נהנתה. זה הכל. 1.5%. אז בטח שיושב פה מאיר, וצועק את זעקתם של, של כל העצמאים, למרות שהוא מייצג מגזר מסוים, מגזר מסוים. לא, השולמנים זה כל... לא, לא, ברור לי, ברור לי שם... השולמנים זה כולם. לא, נכון, נכון, ברור לי שזה, אתה לא מדבר אך ורק על המגזר שלך, אתה מדבר בשם כל העצמאים. כל 420,000 עצמאים. ברור. בלי הסקטור הזה של העסקים הבינוניים והקטנים, המשק הזה לא יוכל לחזור לתפקד, והנגזרת של זה, זה בסופו של דבר, הכנסות מיסים למדינה. לא יהיה הכנסות. אני גם חושבת שאין מוצדקת מהמחאה שלכם, מהמחאה של העצמאים, ובאיזשהו מקום, כל מערכת בחירות, ראינו שלל הבטחות מכל, כמעט כל המפלגות, ובשורה התחתונה אף אחת לא עשתה שום דבר. את מכירה את הקיר של פינתי? הם מתחננים לפני הבחירות. מתקשרים מהראשי לשכה. אני שולח את השר, שולח את החבר הכנסת, תסתלם איתו, תשים על הקיר, תשים על הקיר. נגמר הבחירות, לא שומעים מהם כלום. גמרנו. פוליטיקה זה דבר הכי מגעיל, זה חנופה ושקר התחתנו, נודע להם ילדה בשם פוליטיקה. אנחנו מהפוליטיקאים, גמרנו. אנחנו ננהל, אנחנו נחליט מתי לשבות, מתי לסגור, מתי לשלם, מתי הכל. לא טוב, תכניסו 420,000 איש לכלא, נוכל, נשתה, נקייף, נהיה פטורים לשלם את המיסים שלנו, את החובות שלנו. הגיע הזמן שיתפלו בזה אחת ולתמיד. מאיר מיכה, בעלים של רשת מסעדות פינתי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה. תודה. בשעה 9 הערב נדבר על תוכנית מיוחדת על בני ברק. שמעון ריקלין וינון מגל ביקרו בעיר בערב החג והביאו מסמך מרתק. הנה קטע ממנו. מה הבאת? פסולת רפואית וקורונה. שימאלה, בני ברק. מועדים לשמחה. לילי, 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 לא ריקודים. לא, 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 אין מצב רוח, עזוב. אין מצב רוח, למה אין מצב רוח? כי אתה רואה את חיילי צהל פה מחלקים אוכל ברחובות. מעולה. אתה רואה בדרך איך החרדים משחקים מחבואים עם המשטרה, מניין לפה, משטרה לשם, ספר תורה על המכונית, אנשים קופצים מתחת,
קודם כל, אני אוהב לראות אנשים שמאמינים, זה יפה, אנשים שמאמינים ודבקים בזה, אבל מה, צריכים לשמור על ההוראות. ונשמרתם מאוד לנפשותכם. זה מה שזה. אני בא לבני ברק, מעניין אותי איך אנשים מרגישים, איך האמונה שלהם, מה הם אומרים על ההחלטות של הרב קניבסקי, מה הם אומרים על זה שתורה לא הגנה והצילה, והיה צריך פה להפסיק לימודי תורה. ככה אתה מדבר על רבנים, הפכת להיות שמאלני, אתה רואה מה קרה לך? אתה ישר כמו השמאלנים, כמו התקשורת, אתה הפכת לאיש תקשורת, העיתונאי. איפה הם? לא שומרים על הסגר, כן שומרים על הסגר. מה, יש לך תעודת עיתונאי, נותנים לך לעבור במחסומים, אז נהיית עיתונאי? בסדר, אתה מדבר על השינוי, כולם מדברים על השינוי הגדול, חיברו לישראליות, יהיה משבר אמוני גדול. לא, אל תגיע למשבר אמוני. ינון, שדברים על שינוי על זה מדברים. ינון, שדברים על שינוי על זה מדברים. לא. מה שינוי? הם עכשיו הבתים, יש שינוי. אף אחד לא יגיד פה, בגלל הדבר הזה, אני לא מאמין בהשם. אוקיי? אז תדע לך שאתה רואה אנשים שחושבים שכן. אנשים אומרים, הרב קניאבסקי... מי זה חושב? מי שלא האמין קודם אומר, הנה, הוכחנו לכם שאין השם. ינון, אני מתווכח איתי או איתם? לא, אז אני אומר לך... אני מסכים איתך. לא יהיה פה משבר אמונה במובן של משבר של פריקת עול. אולי בשולי שוליים. כנראה. יש איזה כביכול הרגשה שעושים ניסיון על בני ברק. בני ברק הראשונה שסגרו אותה. הרי לא הוציאו מפה את החולים. שיוציאו את החולים בכוח. הם לא רוצים. שיוציאו בכוח. היום אגב, בשעה שאנחנו מדברים, מוציאים עוד 100. יש איזה הצלחה. תן לי שאול כבר שאלה. כן. תן לי שאול כבר שאלה. כשהייתה מלחמת המפרץ בתחילת שנות ה-90, בני ברק אמרה, לימוד התורה מגן עלינו. ובגלל זה לא נפלו פה טילים. באנו, לא נפלו פה טילים, ובאמת לא נפל פה טיל אחד. מגיע עכשיו, נפלו פה הרבה מאוד נגיפים. מה אנשים? אנשים מדברים על זה, מסבירים את זה? אני חושב שהאמונה כן חזקה. ברור שזה לא דומה כל כך למלחמת המפרץ, כי מלחמת המפרץ בכלל, בכל הארץ היו ניסים גדולים. ופה אני אומר שוב, סך החולים הוא די... אתה מקבל תשובות? לא! לא, אני אגיד לך מה הבעיה של ישראל. ישראל, הוא לא אומר לך באמת מה הוא חושב, הוא אומר לך מה שצריך להגיד. כדי לצאת בסדר, הוא מפחד. הוא מפחד להגיד משהו, הוא מפחד. אז אני, סליחה, כי השאלה היא מצוינת. השאלה היא מצוינת. כי אם בצד אחד אתה אומר לא נפלו פה טילים בגלל שבני ברק מאמינה בהשם, כן, ולומדת תורה, אתה צריך להסביר מה קורה כשזה הפוך. ולא רק זה, התפיסה הייתה של שנים של החרדים, לנו יש את המפתח לאמת, לא יפגע בנו. זו הייתה התפיסה. כולנו צריכים לחזור בתשובה, וזה באמת אות מלמעלה, שחבר'ה תתעוררו, אתם חושבים שאתם הכי טובים, החילונים חושבים שהם הכי טובים, הדתיים לאומיים חושבים שהם הכי טובים, לא, כל אחד צריך להתחזק במשהו שלו. אני כן חושב שהכיוון שעם ישראל הולך אליו הוא חיובי. טוב, ישראל, היה מעניין מאוד, שימה לסבור, נשים מסיכה בבקשה, לפי ההנחיות, אנחנו הולכים לעשות סיבוב בבני ברק, קדימה. אתה בא איתנו? בטח שהוא בא איתנו, ברור. של מי הקורסה הזאת? שלך פה? של מי זה? בערוץ 20 באנו להגיד לכם שלום, מועדים לשמחה, ובאנו לראות מה המצב פה, ולכן נדבר קודם כל עם הזמר המכובד. מה זה הבמה הזאת? מה אתם עושים פה? אנחנו עוברים מרחוב לרחוב, עוצרים לכמה דקות וממשיכים הלאה. קצת שמחה לחג האדיר הזה. טוב, מה תשאיר לנו עכשיו? אנחנו שרים שירים של פסח. זה אנטישמיות. למה אמרת אנטישמיות? למה? איזה יהודי נוסע בשבת, שסוגרים את כל בני ברק בשבת להדביק את העיר, את רמת גן? מי נוסע? אף אחד לא. יאללה, שנהיה בריאים. מרגישים את המילה חרדים, אבל כשבתל אביב ברמלה קורה משהו, לא שמעתי שאומרים, תפסו איזה חילוני. זהו, זו השאלה שלי. מועדים לשמחה. שיהיה לכם חג שמח. תודה רבה. ראש העיר מתנגד לסגר, הוא חושב שסגר לא יפתור את הבעיה הפנימית. הבעיה הפנימית פותרים על ידי הנחיות חד משמעיות שניתנות ומוכיחות את עצמן בירידה המשמעותית בתוך בני ברק בקצב ההידבקות. שורה של ערים ברחבי ישראל פר נפש, קצב ההדבקה הוא הרבה יותר גבוה, ונכון לעכשיו אף אחד לא מעלה בדעתו להטיל עליהם סגר. קלות שמניחים את היד על ההדק ביחס למגזר החרדי
היא באופן משמעותי שונה לחלוטין מאשר בשאר ערים בישראל, וחבל לנו על זה. יש פה דיון. האם בני ברק מפלים אותה לרעה? עברנו עכשיו בעיר, שמענו אנשים... מפלים אותה לטובה. זה שהכניסו בידוד ועזרו למשפחות וממשיכים לעזור למי שצריך. וגם במזון, גם בשירותים עד הבית. וזה שמנסים להוציא חולים מתוך הקהילה, כולל משפחות, כדי שהם לא ידביקו אחרים. לדעתך צריך לכפות את הדבר הזה? תראה, כפייה זה בעיה. זה... אני רופא, אני לא פוליטיקאי. צריך להסביר לאנשים שיבינו שזה לטובתם. מי שמתעקש, תראה, אם זה היה זה שמתעקש, מזיק רק לעצמו, ניחא. אבל הוא מתעקש, הוא מזיק גם לאחרים. אז השאלה היא לא כל כך פשוטה. אתה הרגשת שקורה כאן משהו בבני ברק? לפני הרשויות? הרבה לפני הרשויות. תראה, אני לפני חודש וחצי הזהרתי... את מי? בשידור, את הקהל. ברדיו, בטלוויזיה, בכל אמצעי תקשורת. אמרתי שצריך לסגור ישיבות, לסגור בתי כנסת, לסגור בתי ספר, כדי למנוע הדבקה, כי זו אוכלוסייה צפופה מאוד, ותהיה בו הדבקה גדולה יותר מאשר בכל מקום אחר. אמרו לי שאני לא יודע על מה אני מדבר, ורבנים צעקו עליי שאני לוקח לעצמי סמכויות. ושר הבריאות איך הגיב לזה? שר הבריאות לא הגיב, למיטב ידיעתי. אבל הרבנים בבני ברק הגיבו, בהתחלה בכעס, אחר כך לאט לאט הם התחילו להבין. היום אומרים לי, צדקת אז, חבל שלא שמענו בקולך, שמעו בסופו של דבר, אבל באיחור של... כי אתה הרגשת שמה קורה? שבועיים. מה הרגשת שקורה כמנהל בית החולים? כן. היינו כבר אחרי הניסיון של סין ושל קוריאה ושל טייוואן, וידענו מה קורה. השאלה שלי, אם אתה כמנהל בית החולים של בני ברק, הרגשת משהו אחר ממה שיצא החוצה? בוודאי, בוודאי. ואני ראיתי שכל חולה שמגיע, יש עוד ארבעה שלא מגיעים, וכל אחד מאלה מדביק עוד שמונה וכך הלאה. היום האוכלוסייה מתנהגת כמו שצריך, והיום אני חושב שיש לנו סיכוי, אנחנו רואים התמתנות של העלייה, אני עוד לא רואה הקטנה. היו רגעים שהרגשת שזה... אתה לא עומד בקצב? כן. כן, שבועיים ימים משרד הבריאות יודע, קיבל בדיוק את הרשימה, ציוד אין. שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן במשדר המרכזי עד השעה 9 עם כל העדכונים וההתפתחויות האחרונות במאבק בנגיף הקורונה. בזמן שבאירופה מתחילים לחזור לשגרה זהירה, בישראל רק היום דיון ראשון בתוכנית יציאה מהמשבר. עד כה מתו מהנגיף בישראל 142 בני אדם, ומספר חולי הקורונה עומד על 12,591, בהם 174 במצב קשה. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום. שלום וערב טוב. שלום, מיטה, ערב טוב. כן, אז עסקנו בזה בקצרה בתחילת המשדר. היום בפעם הראשונה דנים על סוג של חזרה זהירה לשגרה, והישיבה נמשכת ממש עד עכשיו. כן, הישיבה פשוטו של ראש הממשלה נתניהו נמשכת ועוד יימשך, וגם צפוי להיות לפי כל הערכות שהיא לא יסתיימו או לא יינתנו או לא יתקבלו הכרעות עוד הערב. הגדרת את זה חזרה זהירה לשגרה, וכמו שאמרתי כבר קודם, מגדירים את זה במשרד הבריאות, יציאה לשגרה חדשה, לחיים חדשים, שלפחות במשך חודשים יהיו שונים, וחלקם שונים מאוד מהחיים לפני עידן הקורונה, החל מבתי הספר שיפתחו בצורה מאוד מדורגת, ויקח עוד זמן להם, מקומות העבודה, כולל העדפה והכוונה לעבודה מהבית, מסחר יפתח רק בהדרגה, תרבות, כל מה שקשור לתרבות וכינוסים גדולים יותר, יידחו חודשים, כך גם טיסות, מלונות, מלונאות, החיים והשגרה, כמו שאנחנו קראנו קודם,
לא, לא, השגרה החדשה היא לחלוטין תגרה שלא הכרנו קודם, בכל מימד כלשהו, ויש ויכוחים קשים, כמה מהר צריכים לחזור לשגרה הזו, או להגיע לשגרה כזו. כמה מהר, וגם מה בעצם יכול לספק את מערכת הבריאות בשלב הזה? בשלב הזה, מערכת הבריאות, משרד הבריאות, מנכ"ל משרד הבריאות, משה בר סימן טוב, שכבר שמענו הערב הלימודים קשים מאוד בינו לבין שר האוצר כחלון, מנכ"ל משרד האוצר שי בעבד, מבחינת משרד הבריאות הוא רוצה חזרה איטית מאוד. בתי ספר רק עוד חודש, מקומות מסחר, חנויות קטנות ורק בהמשך, הרבה בהמשך קניונים, מקומות עבודה עלייה מ-15% של מועסקים ל-30% וכולי וכולי, ומשרד הבריאות גם מתריע, וגם בכל העולם מדברים על זה, שכל החזרה האיטית הזאת לשגרה מותנית כמובן במה שקורה, ויכול להיות שגם יהיו מקרים של צעדים קדימה, של שני צעדים קדימה לשגרה חדשה, וארבעה צעדים אחורה. כן. עוד נקודה, וזה מתקשר גם למה שכבר קרה בשבוע האחרון, נכון? זה סגרים או הגבלות מיוחדות על אזורים מסוימים, שכונות מסוימות וערים מסוימות. כן. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה. ערב טוב. מיד נמשיך עם ענייני קורונה, אבל קצת עדכונים פוליטיים. נשיא המדינה ראובן רובי ריבלין עדכן הבוקר על החזרתו של המנדט להרכבת הממשלה לכנסת, לאחר שיושב ראש כחול לבן, בני גנץ, לא הצליח להרכיב קואליציה. צוותי המסע ומתן נפגשים בשעה זו בניסיון להגיע לסוג של הבנות. מתי טוכפלד, ישראל היום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. בוא תנסה אולי לשפוך קצת אור על מקור הבעיה, שככל הנראה מדובר בעובדה שנתניהו רוצה סוג של תעודת ביטוח לאור כתבי האישום שמקומו בממשלה יובטח לו. נכון, הרי בגצים מוגשים כל העת, ראינו כבר כמה פעמים שמוגש בגץ נגד הנשיא שלא יכול להטיל את הרכבת הממשלה על נתניהו. ברור שאם יצליח להרכיב ממשלה יחד עם גנץ, תוגש עתירה לבגץ. גם אחרי החילופין, אם זה יעבור אחרי החילופים, נתניהו יהיה במעמד של ממלא מקום ראש ממשלה, זה כמו מעמד של שר, ועל פי הלכת דרעי פנחסי, הוא צריך להתפטר מתפקידו, ולכן הם צריכים לשנות את העניין הזה. מהו האופן שבו השינוי הזה יעשה? זה בעצם לב המחלוקת, כפי שאנחנו מבינים, כפי שהדברים נמצאים כרגע על השולחן. אנחנו רואים שאין התקדמות, כבר כמה פגישות שמנסים לדון בעניין הזה מאז צאת שביעי של פסח, והדברים האלה לא מתקדמים. נתניהו וגנץ אמורים להיפגש הלילה, אבל גנץ מבהיר, אם לא תהיה התקדמות בפגישת הצוותים שלנו, שעכשיו, כמו שאמרת, עכשיו ברגע זה נועדים, אם לא תהיה התקדמות, אז גם לא תהיה פגישה בינינו. ודבר נוסף שקורה היום, שגנץ לפני או במהלך הפגישה הזאת עם הצוותים, עוד לפני שהוא יודע אם הוא נפגש הערב עם נתניהו, כן או לא, הוא מכנס את הסיעה לפגישה שהיא כמובן ללא תקשורת, ושם הוא מודיע, אנחנו ניתן לנתניהו דדליין, אנחנו נקבע עד יום שני הבא, כלומר יש עוד 3-4 ימים, mm-hmm. עד היום הזה, אם אנחנו נראה שכל מה שנתניהו עושה זה רק למשוך זמן, עוד פעם ועוד פעם, כי כבר ראינו על סף חתימה כבר כמה פעמים, וכל פעם הדברים, צצים דברים חדשים שמעכבים, אז יהיה דדליין עד יום שני, אם לא, אנחנו נלך לחקיקה הפרסונלית, כן. הרטרואקטיבית נגד נתניהו. איום של ממש, אני חושבת שמה שמעניין היא העובדה שמצד אחד אנחנו בתחושה של דז'ה-וו מכל סבבי הבחירות הקודמים, שגם שם לא הגיעו להסכמות, אבל מהצד השני המצב עכשיו הוא מעט שונה, כי נתניהו בעצם פירק את אויביו מנשקם. תשמעי מה אומר היום בוגי יעלון, הוא מתראיין ואומר, שותפו לשעבר זה ש... השתתף איתו בכנסים ובתשדירים והגן עליו ונלחם נגד קמפיין הליכוד שטען שגנץ לא ראוי, יושב היום באולפן טלוויזיה ואומר גנץ קרס, הוא לא ראוי להיות ראש ממשלה. עכשיו גנץ לא רק שאיבד היום, לא רק שאיבד את הגוש, לא רק שאיבד את המפלגה שלו שהתפרקה, אלא הוא אולי אפילו איבד את התמיכה, כלומר החברים שלו לשעבר יכול להיות שכבר לא תומכים בו, אין לו את מספר התומכים, כל הקלפים שלו למעשה אזלו, ראינו את הנאום שלו בכל המועד, את ההצהרה לתקשורת, לא היה שום דבר, לא היה איום, לא היה כלום, הכל זה פשוט מחסנית ללא כדורים, כל הסיפור של גנץ, והדבר הזה להערכתי רק מדרבן את נתניהו
למשוך יותר ויותר זמן, לראות אולי יתפתחו דברים דווקא מכיוונים אחרים, כאלה שלא יאלצו אותו למסור את השלטון בעוד שנה וחצי לגמרי. וגם כשרואים את כל סקרי המנדטים האחרונים, אפשר לומר שנתניהו שיטח את העקומה במובן הזה. אנחנו רוצים לחזור אליך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, לקצת עדכונים בעניין הסגר בבני ברק, שוועדת השרים היום החליטה על סוג של הקלות. כן, קודם כל הסקר בבני ברק, הרבה מאוד הקלות. בסיירתי שם הבוקר, אתה יכול להיכנס ולצאת מבני ברק בצורה חופשייה. גם העובדה שהצבא מתחיל לצאת משם, כל אוגדה 98 שהייתה שם במשך כעשרה ימים, כבשה פשוט תרתי משמע את העיר בני ברק, חילקה שם למעלה מ-90 אלף מנות, בסך הכל מדברים על סדר גודל של 2 מיליון מנות בכל רחבי הארץ, אז האוגדה הזאת יוצאת מבני ברק. למרות שהיא עדיין מוכרזת, בני ברק עדיין מוכרזת אזור מוגבל עד ה-20 באפריל, כך החליטו בוועדה. נכון, אבל מבחינת הצבא השאירו שם באמת את חטיבת הצלחנים, זה גם כן הזוי לומר את הדברים הללו, אבל חטיבת הקומנדו והיחידות הנוספות שסונפו אליה, עזבו כדי לפעול ביעדים הנוספים של הצבא. במקביל לכך, ואפשר לראות את זה היום בשטח בבני ברק, כל מי שעובד היום בבני ברק, זאת חטיבת הצלחנים, כאמור, תחת פיקוד מחוז דן של פיקוד העורף. כלומר, פיקוד העורף הולך ותופס תאוצה בכל רחבי הארץ. כך בירושלים הסמוכה, למשל. למעלה מ-50 אלף מנות שמחולקות כאן, החיילים פועלים בעוד ועוד גזרות, וגם מיום ראשון בבוקר ירעננו את אותם 1,400 חיילים, 1,387 חיילים ליתר דיוק, שכרגע סייעו לכוחות המשטרה, גם הם ירועננו. במקביל, צהל מרענן את כל החיילים שהיו עד עכשיו כ-40-45 יום בבית, מה שנקרא סגרו 40 יום בבסיס, מיום ראשון הם יצאו לחופשה של 3-4 ימים, ואז כשיחזרו לבסיס, הם יהיו באיזשהו סוג של בידוד. Mm-hmm. כלומר, אם הם יגיעו לבסיס, הם ילכו למטווחים בשטח עם מועלי סיירים, כדי לא להדביק את הצבא. הצבא מאוד שומר על עצמו. גם היום אנחנו מדברים בסדר גודל של כ-170 חיילים שנמצאים מאומתים כחולי קורונה, יחסית זה טוב. כן, כשיש גם היערכות נרחבת לקראת חודש הרמדאן שמתחיל מיד בשבוע הבא. זאת נקודה שהצבא לקח עליה פיקוד כבר לפני יומיים. למעשה הצבא כאן באמת מגדיל ראש. בלי שהוא מקבל אישורים יותר מדי, בשקט בשקט הוא לוקח לעצמו עוד משימות, וכך, בגלל שהוא קשור מאוד לרשויות המקומיות ולרשויות האזוריות, הוא עושה פעולות משל עצמו. כך הוא תקשר לפני יומיים עם המועצה האזורית באזור עין אל-אסד, שם הבחינו שישנה פעילות מאוד מאוד משמעותית של הגידול בקורונה, ולכן הכניסו שם את החיילים, הם הלכו בית בית וחילקו ממש מנות בזון, הם שוקלים גם להטיל שם סגר, לא הצבא, אלא המדינה, ואז החיילים יחפו אותו, ב-90% מהמקרים קיבלו אותם מאוד באהבה, תמיד מקבלים אותם באהבה, אבל קיבלו אותם בצורה כזאת שהם הצליחו להביא את האוכל עד לפתח הבית. ישנם 10% של האנשים שלא רצו לראות את זה, אבל זה מטעמי דת. הם חושבים שמי שחולה בקורונה, אללה פגע בו והנגיף הזה הורג אותו, ולכן לא טוב ששלטונות יעשו עבור את העבודה. בסופו של דבר צהל אבל באמת פועל גם בכפרים הערבים והדרוזים, גם גם בתחומי הגליל העליון וגם בתחומי המשולש ובוואדי ערה. כן, ואולי עוד עניין איתך, אותה תקיפה בסוריה שעל פי התקשורת הערבית מיוחסת לישראל, והיא גם מפרסמת את זהותם של 3 מתוך 4 נוסעי הרכב שהותקפו. כן, מה אנחנו יודעים על התקיפה הזו? אז יודעים על כך שמלט ישראלי, לפי הפרסומים שלהם, תוקף רכב שבו פעילי חיזבאללה, נגדיר אותם כך, פועלים בסוריה. זאת בנוסף לתקיפתו של פעיל של החיזבאללה, שהיה אחראי על הגיוס של האנשים שמי שמסגיר מידע וסודות למדינת ישראל, ועוד אחד של החיזבאללה שחוסל לפני כשבועיים. סך הכל, אם דיברתי לפני 2 דקות שחטיבת הקומנדו צריכה לחזור לפעילותה, זה חלק מהדברים. אז בים, ביבשה ובאוויר עושים כל הזמן פעולות כדי למגר גם את הטרור מהכיוון הזה. ישנו גם טרור ביהודה ושומרון של הפלסטינאים. ראינו בימים האחרונים הצד השני של המתרס, השחטה של הצי דובדבן בכפר עציון, בגוש עציון, אנחנו רואים את זה גם בתחומי יהודה ושומרון. בשקט בשקט גם הפלסטינאים מרימים ראש, הם מבינים שצהל כולו, מדינת ישראל כולה עסוקה בקורונה, והם עושים פעולות כדי לעשות פעולות טרור כנגד מדינת ישראל. בסופו של דבר גם כאן הצבא נכנס לפעולה. כן, אנחנו נדבר על זה בהמשך. קובי, תודה. מתי טורפלד, תודה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
כן, חזרנו, וכאמור אנחנו רוצים להמשיך ולעסוק באסטרטגיית היציאה. דודו הולצמן, כאמור, הישיבה של נציגים ממשרד האוצר ומשרד הבריאות נמשכת בניסיון להגיע לאיזשהן הסכמות. כמו שאמרנו, שר הכלכלה אלי כהן מביט לעבר העולם, רואה שמתחילים באיזשהו מקום לשחרר את המשקים, להחזיר חנויות לעבודה. ואני רוצה לעסוק איתך דווקא בנושא אחר. אם עסקנו במחאת עצמאים בארצות הברית כרגע, מחאה גדולה של סוחרים. דירות. נכון, מתפתחת מחאה גדולה מאוד גם בניו יורק וגם בפילדלפיה. הכיוון שלהם בעצם הוא בראשון למאי לא לשלם את שכר הדירה. הם מקווים להגיע לפחות למיליון שוכרי דירות. אני חושב שהרעיון הזה... מתוך מטרה מה? הרי הם פוגעים באנשים שהם מזכירים מהם את הדירות. נכון, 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 נכון. אבל מצד שני, אם מיליון איש או יותר ממיליון איש לא ישלמו, אי אפשר לקחת מיליון איש לבתי משפט. המערכת פשוט מאוד תקרוס בעניין הזה. אני חושב שזה נותן הרבה מאוד רעיונות, אני חושב, גם אצלנו, אנחנו גם שומעים בעצם אצלנו על שוכרי דירות שנעצים לעזוב את הדירות, וגם כאלו שמבקשים הנחה מבעלי הדירות. דבר נוסף, אנחנו יודעים בוודאות שהרבה מאוד חברות או בעלי עסקים שבעצם שוכרים את הנכסים, לא משלמים את שכר הדירה, העסק סגור, אין לו הכנסות. לא יכול לשלם את שכר הדירה. אנחנו שרואים את זה גם חברות גדולות, שבעצם הן גם מזכירות וגם סוחרות. כן. זאת אומרת, זה כדור שלג שמוליך אחד את השני. ולכן, כשדיברנו באייטם הקודם, יותר מוקדם היום, על כך שבעצם 100,000 כבר משפחות ביקשו לדחות את המשכנתאות, זה בהכרח חלק גם מאותם אנשים שנמצאים בתוך הסקטור הזה של העצמאים. כן. לא רק של הסחירים. ולכן אני חושב שהתהליך הזה הוא לא תהליך שקורה מחר בבוקר, אבל הוא תהליך שיכול בהחלט לצבור תאוצה ויכול להכניס בהחלט את המשק לסחרור, כי זה אחד גורר את השני. השאלה היא באמת איפה האיזון, כי כמו שאמר רן רזניק בתחילת המהדורה, כשאנחנו יכולים להתקדם שני צעדים וללכת ארבעה אחורה, כלומר, להחליט שפותחים חנויות, שיש עוד גל של התפרצות, ושוב נמצא את עצמנו בעוד סגר, אז כל הזמן צריך להלך בין הטיפות ולהבין איך מתנהלים בכל הסיטואציה המאוד משונה הזו. נכון, ואין לנו מה שנקרא תיק תרגיל במונחים הצבאיים, מה קורה כאשר קורה ככה, או מה קורה כאשר קורה ככה. כי בעצם אין לנו ניסיון עם זה. מעולם לא חווינו הדבקה בווירוס. העולם, לפחות במאה השנה האחרונות, לא חווה את הדבר הזה. ולכן אני חושב שאין לנו כרגע שום פתרון. אנחנו בעצם הולכים בניסוי ותהייה. ולכן רוצים לפתוח את המשק לאט לאט ולא מהר, אני מבין את משרד הבריאות. אבל מצד שני, אפשר לשחרר אותו קצת יותר מהר מהאיטיות הנוראית שמבקש משרד הבריאות לעניין הזה. כי בסופו של דבר, אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל על בוא נגיד ככה, על כמות הנפטרים, אוקיי? אל מול הנזקים בכלכלה, ברור שזה דיון קשה מאוד לנהל אותו. להגיד האם אני מקריב את הקורבנות? אמר גם מנכ״ל משרד הבריאות, משה בר סימן טוב, שאיכשהו בישראל קדושת החיים, הרצון לשמור על חיים גדול יותר במקומות אחרים בעולם, שהדבר הזה הוא הרבה יותר שיקול מבחינתנו משאר מדינות העולם, כמו שוודיה לצורך העניין, שם בתי קפה עדיין פתוחים. ובשוודיה אנחנו באמת רואים שהכמות הנפטרים היא יותר מפי 10 מאשר במדינת ישראל. אז השאלה היא, האם באמת זה שהעסקים שם עדיין פתוחים בצורה כזאת או אחרת באמת תורמת, זה קשה מאוד להגיד, כי צריך להסתכל גם על התפלגות האוכלוסייה. כלומר, כמה אנשים מתוך למעלה מ-10 מיליון אוכלוסייה שיש בשוודיה, כמה הם מגיל מסוים עד גיל מסוים. כן. אנחנו ידועים כמדינת ישראל, כמדינה יחסית יותר צעירה, לא עם אוכלוסייה מבוגרת. ולכן גם זה מקום קטן, כמו שאמרת, קדושת החיים. כל אדם זה עולם ומלואו. כן, אנחנו גם רואים איך המטוסים שלנו מגיעים לכל העולם כדי להחזיר לכאן ישראלים, מה שכמעט אומרים, ולא קורה בשאר המדינות. הם אומרים, פה אני מקבל את הטיפול הכי טוב. זה פשוט מאוד. כן. זה אין פה... זה, הוא אומר, אם אני צריך לשכב באיזשהו בית חולים, שאני לא בהכרח יודע עם מי לדבר, כן. פה אני יודע את השפה, פה גדלתי, פה נולדתי, פה אני יודע, פה אני מרים טלפון לזה, תעזור לי פה. בשביל זה ראינו את הגל הזה. אבל אני מפחד מאוד שהגל הזה, ברגע שהעסק קצת יתחיל להשתחרר, והטיסות יתחילו לחזור לאט לאט,
כל הגל הזה שהגיע לפה, בשביל להיות פה, כאילו, במקום הרבה יותר טוב מאשר בנחר. כן, למרות שאין לי ספק שהטיסות יהיו אולי הדבר האחרון שיחזור לשגרה. מדברים על ספטמבר ואולי בעוד שנה. כן, אבל זה הכל בסופו של דבר, ההישמעות של האזרחים. דודו אולצמן, תודה רבה. אנחנו עוברים לעניין הבא, הטרור הפלסטיני בגוש ציון, בקיבוץ כפר ציון. גילו הבוקר כי במהלך חג הפסח נעקרו כ-100 עצי דובדבן שנשתלו רק לפני 3 שבועות. התושבים אומרים כי מדובר בתופעה שחוזרת על עצמה פעמים רבות באזור. הנה דברים שאמר לנו היום ירון רוזנטל, המנהל העסקי של קיבוץ כפר ציון. אנחנו כאן באוקף המוכתר. אוקף המוכתר זה האדמות של כפר עציון כבר משנות ה-40. בשנות ה-40 קק"ל רכשו פה את האדמות ופעם ראשונה נוטים עצים. ומאז ועד היום אנחנו כל פעם נוטים ומדי פעם גם עוקרים לנו. בשבועיים האחרונים ביצענו פה נטיות של הרבה מאוד עצים. ובחג האחרון נכנסו דרך הגדר, פרצו את הגדר, נכנסו לתוך המטה שלנו. והשחיתו את העצים, עקרו את העצים, חלקם זרקו בשטח, חלקם לקחו. שורה תחתונה, קרוב ל-100 עצים ששתלנו פה, איבדנו. הפרצה היא מכיוון הכפר בית אומר, שנמצא ממש צמוד אלינו. ומה שהכי הגיוני זה שהגיעו פה צעירים או מבוגרים מהכפר, ועשו את זה בשעת לילה מאוחרת. יש לנו פה מסורת ארוכה מאוד של התנכלויות, עקירות, הצתות, גניבות, חבלות. כמעט כל סוג של חבלה הייתה כאן, אבל אנחנו עקשנים ואנחנו נצמד פה לקרקע בכל מחיר. כשיש בעיות כלל עולמיות, בדרך כלל יש ככה התלכדות בינלאומית, ופה לצערנו הרב זה הפוך. אבל אנחנו, התשובה שלנו תהיה בעוד בנייה ועוד נטייה, ולקחת עוד שטחים שעד עכשיו לא איבדנו ולהמשיך לאבד אותם. בסוף זו התשובה הציונית כבר למעלה מ-100 שנה. להאחז בצורה הכי חזקה לקרקע, להרחיב את האחיזה, להגדיל את הקיבוץ, להגדיל את המטעים. וזה הדבר היחיד שאנחנו בעצם מצווים לעשות. כן, קובי פינקלר, חשבנו שיהיה לנו שקט בתקופה הזו של הקורונה, והנה אנחנו מגלים שלא ממש. כן, אנחנו רואים את זה בכמה וכמה גזרות. בשקט בשקט ישנה פעילות של טרור. נכון שהיא ירדה בצורה משמעותית, אבל גילינו רק בשתי היממות האחרונות, מהנתונים של הצבא, בדקתי אותם לקראת השידור הזה הערב, שישנם לפחות 20 מקרים של פעילות טרור לאורך הגדרות, גם בגבול לבנון וסוריה, כמו שדיברנו קודם על אותו רכב, כי אותו רכב תכנה לבצע פיגוע גם כן, וגם בתחומי יהודה ושומרון. זה לא רק טרור של אבנים, זה לא רק טרור של בבוקי תבירה, זה גם טרור כזה כמו שראינו, גם בכפר עציון, וגם בעוד 3 מקומות ברחבי יהודה ושומרון, שבהם פלסטינאים מגיעים עד ליישוב, מיידים אבנים, שוברים זכויות של בתים, אנשים פשוט בשל העובדה שרוב המשטרה, או 100% מהמשטרה עוסק או בפעילות אכיפתית, או במקומות אחרים, לא מתפנה לעסוק בדבר הזה, אבל בהחלט הפעילות של הטרור, למרות שהיא נמחה, היא בהחלט משמעותית בשטח, והצבא, אומר לי היום גורם בכיר בפיקוד מרכז, מתכוון לנקוט יד קשה גם בתחום הזה. כן, כאמור נזק כלכלי עצום לבעל המטע. קובי פינקלר, תודה רבה. דודו אולצמן, תודה רבה גם לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת, לא יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו עוברים לעניין הבא. ווסאמה אל קוואסמי האשים את ישראל בהתפשטות נגיף הקורונה במזרח ירושלים, כאמור איש הפתח יחד איתו. הרשות הפלסטינית ממשיכה להפיץ במרץ הסתה נגד ישראל על כך שהיא מפיצה את נגיף הקורונה. נמצא איתנו אסף גיבור, כתב מקור ראשון לענייני ערבים, אתה עם הפרטים. שלום, שלום. כן, קוואסמי האשים את ישראל בעצם בהתפשטות הקורונה במזרח ירושלים, ובכלל הרשות הפלסטינית בעצם מנצלת את הקורונה כדי להסית נגד ישראל, כפי שאמרת. היום הם מציינים שם את יום האסיר ברקע הקורונה, והם מנסים להפעיל לחץ בינלאומי כדי בעצם לשחרר מחבלים, כאשר הכותרת היא הסכנה מהקורונה בבתי הכלא בישראל. יש צורך לציין שהשב"ס, שירות בתי הסוהר, מנהלים באמת אופרציה מאוד סבוכה כדי לשמור על כל הכללים וכל הדרישות של משרד הבריאות באשר לקורונה, והרשות הפלסטינית בעצם מנצלת את החוסר ידע הזה כדי לספר סיפורים, לשקר שקרים, מספרת למשל על מחבל שהשתחרר מהכלא הישראלי ונמצא חולה בקורונה. ישראל בעצם
דורשת לראות את הבדיקה של הרשות הפלסטינית, הם מסרבים כמובן, וגם שמו של המחבל בעצם נעלם מהמפה התקשורתית. אחרי לאחר מכן ארגוני זכויות אדם, או BDS, צריך לומר, מנהלים קמפיין באנגלית, ספרדית, צרפתית ועוד, מספרים לעולם שיש עוד ועוד מחבלים בתי הכלא שחולים בקורונה, כמובן, כפי שאמרנו, שקר מוחלט, וגם מגייסים לא יותר מאשר את ביתו של סאמר ארביד, המחבל שרצח את רנה שנרד, שדורשת, היא הבת, את שחרורו בגלל הקורונה, לא פחות ולא יותר, מגייסים ילדה בשביל לשחרר את אותם מחבלים, ונושא המחבלים, כמו שאמרנו, מצטרף להסתה פרועה של הרשות הפלסטינית במרחב של גורמים. גם ראש הממשלה הפלסטיני מוחמד השטייה מספר על חיילים ישראלים שיורקים קורונה על פלסטינים, דובר הממשלה מטעמו אומר שהיהודים אוהבים כסף, אז הם ממשיכים להעסיק את הפועלים הפלסטינים שבעצם חוזרים לכפרים ומהווים מוקד הדבקה, וכמובן ההתנחלויות שהן נגועות בקורונה ולכן הן מסוכנות לחברה הפלסטינית. כמו שאנחנו מציינים, הסתה פרועה ושקרית של הרשות הפלסטינית נגד ישראל ברקע הקורונה. כן, ובשבת אסף יצוין יום האסיר, וגם בתחום הזה מתקיימת הסתה נגד ישראל. כן, כפי שציינו, ארגוני BDS שונים, למשל ארגון סמידון וארגונים נוספים, בעצם מנהלים איזשהו מאבק כולל במרחב חזיתות, במרחב שפות, במגוון שפות, כדי להשחיר את שמה של ישראל. יש פה גם עניין של קצת שקר מצד הסמידון הזה, שהם בעצם אחראים על כל שחרור האסירים הפלסטינים, והם למשל יוצאים נגד ארגון Human Watch, שמציין שחמאס בעצם עצר פעילים מטעמו שמנהלים שיח מרצועת עזה כלפי ישראלים על עניין הקורונה, וחמאס בעצם עוצר אותם בערבון שיתוף פעולה, או יותר נכון נורמליזציה עם ישראל, ואותו Human Rights מבקש שישחררו אותם, ואז ארגון סמידון, כפי שציינו, אחראי על שחרור אסירים, יוצא נגדו ואומר, תפנה לכלפי ישראל, תתקוף את ישראל ולא את חמאס. קצת עניין נוסף של המלחמה של הרשות הפלסטינית, וגם חמאס כמובן נגד ישראל, גם בנוגע אסירים, כאשר הרקע הוא כמובן יום האסיר הפלסטיני, שמצוין כפי שציינת בשבת. כן, אסף גיבור כתב לענייני ערבים מקור ראשון, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו לראשונה בהיסטוריית בתי המשפט בישראל. הוא עובר היום בשידור חי באינטרנט דיון בבית המשפט העליון. הדיון עסק בנושא סמכויות מעקב המדינה אחרי אזרחים, והוא שודר במסגרת שידורי ניסיון. ערב טוב לעורך הדין שמחה רוטמן, מהתנועה למשילות ולדמוקרטיה. ערב טוב. שקיפות יפה, יש לומר. כן, אפשר ואפילו נחמד וכדאי לברך על זה. צריך להגיד בצער שזה מעט מדי ומאוחר מדי. זאת אומרת, זה מעט מדי במובן הזה, בוא נתחיל מהמאוחר מדי. בסופו של דבר, השידורים האלו הם המלצה שהיו כבר בדוח משנת 2004. אנחנו עכשיו בשנת 2020. 16 שנים יושב דוח בהנהלת בתי המשפט, ואומר, תעשו את השידורים המונגשים באמצעי הזה, וזה לא קורה. בשנת 2014, הכנסת כבר נמאס לה. קידמו הצעת חוק, יריב לוין, וזהבה גלאון. זה לא היה עניין של קואליציה אופוזיציה, זה לא העניין של מלחמה במערכת המשפט או ניסיון לעצר את צעדיה, זה היה טענה לשקיפות. נבהלו בהנהלת בתי המשפט, נבהלו בנשיא בית המשפט העליון דאז אשר גרוניס, ואמר, אני אעשה פיילוט. היה פיילוט של הקלטה קולית אחת, ומאז זה נעלם. בעצם, דבר שהוא אלמנטרי, שידור והקלטה של השידורים, של הדיונים, זה דבר שנצרך גם לבעלי הדין, גם אם זה לא היה בכלל משודר, לדעת מה הלך בדיון, שזה יהיה, הפרוטוקול בדיון ישקף את מה שהלך, הדבר הזה לא יתרחש בבית המשפט העליון,
וזה צריך להתרחש. זה אגב קשור לתקופה הזו של הקורונה, שדברים עוברים בזום ובאמצעים הדיגיטליים למעשה. כן, אז הקורונה באמת אולי היוותה זרז, כי תמיד הם אמרו, מה אתם רוצים? יש פומביות הדיון. מי שרוצה ומתעניין בדיון יכול לבוא ולהגיע ולהיות נוכח בדיון. כמובן שבעידן של ימינו, מה זה מי שרוצה יכול להגיע? למה אין שום הצדקה על ההסתרה הזאת? אבל בוודאי שבעידן הקורונה הדבר הזה עוד יותר בלתי אפשרי, ואי אפשר להגיד את זה. אז הקורונה יכול להיות שהיוותה זרז. גם פניות חוזרות ונשנות מצד עיתונאים, צריך לציין לשבח את העיתונאי אבישי גרינצייג, שביקש את זה שוב ושוב, קצת כמו תקליט שבור, עד שבסופו של דבר נשברו. אנחנו גם פנינו בעבר, כולם פנו, סוף סוף זה קורה, זה צריך לקרות בכל הדיונים, באופן שגרתי, חשוב מאוד שזה יקרה גם בערכאות הנמוכות, לא רק בבית המשפט העליון. אנחנו שוכחים, כל הזמן מדברים על שקיפות, ותמיד מדברים איתנו על חברי כנסת, ומה יקרה בוועדות, ושקיפות אינטרסים. כן. חבר כנסת לא יכול להעביר עיפרון מצד לצד בכוחות עצמו. שופט בית משפט מחוזי אחד, בדן יחיד, שיושב באולם קטן, שאף אחד לא נמצא שם, יכול בהחלטות כמעט לא מנומקות להעביר מיליארדי שקלים מצד לצד. אין שום סיבה שהדבר הזה לא יהיה מוקלט ומשודר וגלוי לעין הציבור. פומביות הדיון הוא הערך הבסיסי ביותר של המשפט, וחבל שזה לא קרה עד עכשיו. טוב שזה קרה עכשיו, וצריך להודות גם על כך. כן. מה אתה חושב על האיומים המשפטיים של בני גנץ במסגרת שיחות המסע ומתן בליכוד למה שנשאר מכחול לבן? האמת היא שפה חייבים לומר, יש פה בשני הצדדים, גם אם המסע ומתן מצליח וגם אם המסע ומתן לא מצליח, יש פה די עיוות של כל המבנה, נקרא לו החוקתי של המדינה. תמיד אומרים למדינת ישראל, יש חוקה, אין חוקה, זה הוויכוח שכולם מדברים עליו, האם יש חוקה או אין חוקה. אבל דבר אחד, יש ברור, יש מבנה חוקתי למדינת ישראל, וזה חוקי היסוד שמסדירים כנסת, בחירות, ממשלה. זה דבר שכבר שנים מלווה אותנו. מדי פעם עושים שינוי כזה או אחר, אבל כל פעם זה רעידת אדמה, כאשר אתה משנה את כללי המשחק בעצם. לבוא ולהגיד, בוא נקים קואליציה ונחוקק חוק יסוד מיוחד שיהפוך את כל המבנה המשטרי של מדינת ישראל על כנו, ונגדיל את מספר השרים, וניצור מעמד של משנה לראש ממשלה, או ממלא מקום ראש ממשלה שיש לו מעמד כמו ראש ממשלה. וכל זה, הכל זה, למה? בגלל שיש חוסר אמון או שמפחדים שבגץ יתערב, זה בעיה מצד אחד. והצד השני, אם השיחות נכשלות, באים בכחול לבן ואומרים, אנחנו נחוקק חוק שהמתמודד שמולנו לא יוכל להתמודד בבחירות הבאות, שזה, גם זה, כמובן, פעילות לא לגיטימית במשטר דמוקרטי, שאתה עושה כלל, רק נדמיין אם עכשיו היו מחוקקים חוק שהיריב הכי חזק בצד השני לא יכול להתמודד, זה בעצם להטות את כללי המשחק לטובתך באופן פרסונלי. אני גם חושבת שבאיזשהו מקום כל השחקנים נמצאים אגב אל הקיר, כלומר ראש הממשלה נתניהו עם כתבי האישום, בני גנץ התרוקן מנשקו, גם כל שאר המפלגות, אמיר פרץ, אורלי לוי, אני רוצה לקוות שהתבונה נותרו בלי כלום, מפלגת דרך ארץ. אני רוצה לקוות שהתבונה תנצח בסופו של דבר. אני לא חושב שיש אינטרס למישהו בבחירות. אני חושב שעם הרוטציה יש המון המון בעיות, בעיקר בחזית בגץ. אם כולם מבינים, גם בכחול לבן וגם בליכוד, מבינים שהבעייתיות כאן היא לא בין הצדדים, אלא בשאלה מה בגץ יעשה, אז הדרך להתמודד עם הבעיה היא לאחוז את השור בקרניו. אם כולם מבינים, בכחול לבן ובליכוד, שבגץ הוא הבעיה, אז צריך לטפל בבעיה ששמה בגץ. לחוקק באופן ברור שבגץ לא מתערב בהרכב הממשלה. זה כתוב, רק זה לא מספיק ברור כנראה לשופטי בגץ, והם כל הזמן נותנים לנו פסקי דין, שהם אומרים, אנחנו עדיין לא מתערבים, אבל תבין, נראה מה יהיה בעתיד. צריך להגדיר בצורה ברורה. למרות שאני לא בטוחה שבגץ הוא הבעיה מבחינתו של בני גנץ. אני חושב שבני גנץ חושש, אחד מהדברים שלי התפרסמו, שבמסע ומתן הגיעו לכך, מה יקרה אם בגץ יפסול את נתניהו בחצי השני של הכהונה. זאת אומרת, אפילו בני גנץ לא סומך על כך שבגץ לא יתערב בעוד שנה וחצי וישבור לו את הקואליציה. אין שום מקום שבית משפט אמור לעסוק בו בהרכב קואליציוני, בהרכב השרים. הדבר הזה, אם מצביעים עליו בכנסת, עם רוב של 61, זה צריך להיות המילה האחרונה. ואם את הדבר הכי בסיסי של הרכב הממשלה, נבחרי הציבור שלנו לא יכולים לעשות, אז אולי כדאי שריבלין, במקום להעביר את המנדט לכנסת, שיעביר את המנדט לנשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, שתרכיב ממשלה בעצמה, כי אם היא זו שמונעת את הרכבת הממשלה, והיא יודעת לעשות את זה כנראה יותר טוב מכולם, שתעשה זאת בעצמה. אני כמובן אומר זאת בציניות, צריך להוציא את בגץ מהמשחק הפוליטי. עדיף היה ששופטי בגץ היו עושים זאת בעצמם וביוזמתם. אם הם לא עושים זאת, צריך להיות לזה קונצנזוס, גם מכחול לבן וגם מהליכוד, להוציא אותם ממשחק. שמחה רוטמן, התנועה למשילות ודמוקרטיה, תודה רבה. תודה, תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, ארצות הברית היא כעת המדינה שבה אחוז המתים והנדבקים מנגיף הקורונה הוא הגדול ביותר בעולם. ביממה האחרונה מתו כ-2,400 בני אדם, ובסך הכל מספר המתים במדינה הוא למעלה מ-30,000. כל זה קורה בעיצומו של מאבק פוליטי וביקורת גדולה נגד הנשיא טראמפ. אנחנו אומרים עכשיו ערב טוב לדוקטור קובי ברדה, מומחה לענייני ארצות הברית. ערב טוב. נסה להסביר לנו מה המשמעות של החלטת הנשיא טראמפ לשלול את הכספים מארגון הבריאות העולמי, ולמה הוא עושה את זה דווקא עכשיו? קודם כל, הנרטיב שבימים האחרונים הממשל האמריקאי מפמפם כלפי חוץ, זה הנושא שארגון הבריאות העולמי תייח או ושיתף פעולה עם הממשל הסיני, לגבי הנושא של אפשרות התפרצות התחלואה והמעבר שלה מסין למקומות אחרים בעולם. השימוש המעניין ביותר בהקשר הזה זה אזהרת המסע שהוציא המזכיר המדינה פומפאו בשלישי לפברואר, מיד לאחר האספה הכללית של ארגון הבריאות העולמי, שם אמרו שהם בסך הכל מאוד מרוצים מהאופן שבו הסינים מטפלים במחלה והצליחו לסגור את זה, ולכן בתוך ההודעה עצמה כתבו האמריקאים, הם רק מוציאים אזהרת מסע 4 ולא סוגרים לחלוטין את הכניסה ואת היציאה. זה למעשה משמש היום את המנוף הכי משמעותי של ממשל טראמפ, כדי לתקל את ארגון הבריאות העולמי, אם תרצי נגדיר אותם בהקשר הזה כהשטן הקטן, אבל גם יש את סין, שלצורך העניין זה השטן הגדול, בכל קשר, בכל ההקשר של סיפור הקורונה, אבל בתוך המסגרת של, אם נשאר עדיין בתוך המסגרת של ארגון הבריאות העולמי, 400 מיליון דולר הוא מחליט שהוא עוצר את המעבר של, של הכספים האלה, את המימון של זה, וזה יכולה להיות מכת מוות לארגון שנמצא כעת באמצעה של אפדמיה עולמית. כן, מצד אחד מכת מוות, מצד שני, היו להם פשוט שורה של המלצות לא נכונות שהובילו להידרדרות במצב שם בארצות הברית. חד משמעי, לא רק בארצות הברית, בכל העולם, למעשה הדרישה להיפרע מהארגון הבריאות העולמית, התחיל לקראת סוף חודש מרץ, והעלה פרופיל, עד שהגיע לנקודה הזאת של שלשום בערב, שבה הנשיא האמריקאי מודיע על הפסקת העברת הכספים האלה. צריך להבין שהארגון הזה הוא ארגון שהוא מנוהל בין היתר גם בצורה פוליטית, ויש חשש, כמו שיש להרבה גופים אחרים חשש מלהתעסק עם הממשל הסיני, אנחנו רואים את זה למשל בארצות הברית עם ה-NBA, שחששו להתעמת מול הממשל הסיני, ופשוט לאמריקאים נמאס מזה, וזה גם סך הכל משמש כסוג של דרך טובה לתעל את סדנת הכעסים שיש כלפי הממשל והמושלים בארצות הברית. כן, וכאמור, מתחילת המשבר הבריאותי הזה, הנשיא טראמפ כל הזמן דאג גם להיבטים הכלכליים. איך נראית כרגע אסטרטגיית היציאה של ארצות הברית? אז קודם כל, אתמול $1,200 לכל מבוגר ו-$500 לכל ילד נחתו בבתים של כ-80 מיליון אמריקאים, זה מתוכלל כמשפחות, זה ללא ספק חלק מתוך אותה חבילת סיוע של $2.2 טריליון שהאמריקאים שופכים כדי לנסות ולהחיות את הכלכלה. הבורסה אחרי שהתרסקה הגיעה לסביבות ה-16,000-17,000 נקודות מתאוששת, מגיעה שוב פעם לאזור ה-23,000-24,000 נקודות, ובסך הכל הרצון של טראמפ הוא לייצר איזשהו מהלך הדרגתי של חזרה לשגרה. בין היתר למשל, הוא פונה לראשי הספורט המקצועני בארצות הברית, ומבקש מהם לייעץ לו כיצד ניתן להוציא לאט לאט את השחקני ספורט, כדי בעצם להחזיר את השפיות לאומה האמריקאית. אתמול למשל מושל פלורידה, דה סנטוס, מחריג החוצה את הקרבות של ה-WWE, ומאפשר להם בעצם לקבל מעין רישיון להפעלת תחרויות ספורטיביות. זה חלק מתוך רצון מסוים להוציא החוצה את המשק האמריקאי, אבל, וזה חשוב מאוד להדגיש, זה נתקל בלא מעט לחצים מצד המושלים המקומיים. מה שחשוב להבין זה שבארצות הברית הגורל של האמריקאי ממוצע יותר גזר ממה חושב המושל שלו למה חושב הנשיא שלו.
המושלים הם אלה שמכריזים על המדיניות הזאת של להישאר בבית, והם אלה גם שאמורים להוציא החוצה. אז יכול להיות שבעצם נראה סוג של דרכי התמודדות שונות בכל מדינה. נכון, קודם כל נכון לעכשיו, פעם ראשונה בהיסטוריה, 50 מדינות בארצות הברית נמצאים במצב חירום. זה לא קרה מעולם בהיסטוריה. יש מעט לעט, כאשר הוריקן פוגע או רעידת אדמה, אז אזור מסוים מסויג כאזור שגם מקבל את העזרה של פימה, הרשות הלאומית הפדרלית להתמודדות עם אסונות טבע. זה פעם ראשונה שזה ככה. עכשיו אנחנו, זה מאוד מעניין, כי אנחנו נצטרך לראות כיצד כל אחד מהמושלים מתנהל לגבי אסטרטגיית היציאה. למשל עכשיו במישיגן, שזאת מדינה שהיא מדינה מתנדנדת ומדינה מאוד חשובה לקראת הבחירות 2020, המושלת ויטמן, המושלת המקומית שמה, הפילה או הטילה המון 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 הסתייגויות על אנשים. למשל, איסור לאנשים שגרים בדטרויד לברוח להרים, לקונדו של הנופש שלהם, ואנחנו מתחילים לראות צל ראשון של התעוררות נגדית נגד אותה מושלת, אגב, דמוקרטית, אגב, מדובר שיכול להיות תהיה הסגנית, המועמד לסגנית הנשיא של ביידן, וזה יהיה מאוד מאוד מעניין, כי אנחנו רואים חלק מהמושלים יוצאים החוצה ומתעמתים מול טראמפ ישירות, למשל מושל ניו יורק, אומר לו, סליחה, אתה נשיא ארצות כן. הברית, לא מלך ארצות הברית, אני אקבל החלטות ולא אתה, לגבי הבריאות של התושבים שלי. כן, דוקטור קובי ברדה, תודה רבה לך על הדברים האלו. תודה רבה, ערב טוב. האגודה להתנדבות בישראל מעסיקה קרוב ל-10,000 מתנדבים ומתנדבות, יהודים וערבים, שמאל וימין. רבים מהמתנדבים נמצאים ברגעים אלו בחזית הקורונה, במחלקות הקורונה, בבתי החולים, במד"א, בכיבוי אש, במשטרה, במוסד, בשבק ובכוחות בשיתוף עם ילדים חוסים. ערב טוב לירון לוץ, מנכ"ל האגודה. ערב טוב, ליטן. ספר לנו קצת על הפעילות שלכם בתקופה הזו, בתקופה הלא פשוטה הזו. את יודעת, כל השנה אנחנו אומרים שמתנדבי השירות הלאומי הם החזית האזרחית של מדינת ישראל, הם מהווים את החוסן האזרחי, ועכשיו בתקופה הזאת על אחת כמה וכמה רואים איך זה בא לידי ביטוי בצורה מדהימה. בדרך לכאן היה לי שיחה עם עדיאל בר שלום, המנכ״ל של כפר ילדים בנווה עמיאל. הילדים שם אין להם משפחה, הם חיים בכפר הזה, והבנות כדי להיות איתם בפסח בליל הסדר נשארו חודש וחצי, לא חזרו הביתה. הם בישלו איתם את הסדר, את כל הארוחות, וממש כמו המשפחה שלהם. אפשר לראות את זה ברשות לפיתוח הגליל עכשיו. המתנדבים שלנו, אגב, יהודים וערבים ודרוזים, כולם ביחד, חילקו 30,000 ערכות הפעלות לילדים, משחקים. בשבוע הבא הם הולכים לחלק חבילות מזון לנזקקים. וכמובן, בבתי חולים, המתנדבים שלנו נמצאים שם, סוגרים שבתות כדי להישאר ולא לחזור הביתה ולא לעבוד סיכון ולא להדביק. ואנחנו קוראים להם המלאכיות בלבן בכל הבתי חולים, וכמו שציינת, בכל החזית האזרחית. שאיך באמת מצליחים לעבוד, להתנדב בתקופה לא פשוטה מהבחינה הזו, כלומר, נכנסים לבתי חולים, עובדים, נמצאים במגע עם אנשים, איך המתנדבים בעצם פועלים בכל הסביבה הזו? אז קודם כל שומרים על ההנחיות של משרד הבריאות ובתי חולים. הצוות כמובן לא יכול להרשות לעצמו להידבק. אנחנו עושים כל מה שאפשר, אבל זאת חזית לכל דבר עכשיו, והמתנדבים שלנו נמצאים בחזית, באלפיהם. מה זו באמת האגודה להתנדבות בישראל? אני חייבת להודות שאני לא שמעתי עליה לפני כן. אז האגודה להתנדבות זה הגוף שייסד את השירות הלאומי במדינת ישראל לפני קרוב ל-50 שנה. זה התחיל מבנות דתיות שרצו להתנדב וקיבלו פטור מהצבא מסיבות דתיות ורצו להיות כמו כולם. ובשנים האחרונות בהובלת הרשות לשירות אזרחי לאומי, ופתחנו מערכים לדתיים, לחילונים, ליהודים, לערבים, לדרוזים, לנוער בסיכון, לצעירים מוגבלות. הציבור לא יודע, אבל רק 50% מקרב חייבי הגיוס ומקרב הגברים מתגייסים לצבא, ומהבנות 40%. כל השאר אנחנו נותנים להם הזדמנות לבוא לאגודה להתנדבות, לשירות לאומי, לבוא להתנדב, לקבל את הזכויות של חוק חיילים משוחררים,
וכמו שאמרתי, יש את החזית הביטחונית, אבל יש גם את החזית האזרחית, שהיום רואים שהיא לא פחות חשובה. והמתנדבים שלכם הם כולם מהשירות הלאומי, או שאנשים גם יכולים להציע את עצמם להתנדב בשעה הזו לאגודה? אז באגודה יש מגוון של תוכניות, 50% מהמתנדבים שלנו שירות לאומי, אבל יש לנו תוכניות התנדבות בינלאומיות, באים מתנדבים מאירופה, מצרפת, מאיטליה. עכשיו כבר לא, אני מניחה. עכשיו כבר לא, זהו, עכשיו כבר לא באים, למרות שאולי קצת יותר בטוח להישאר כאן. יש לנו תוכנית התנדבות של תיכון, גילי תלמידי תיכון, המעורבות החברתית של משרד החינוך. יש לנו תוכנית התנדבות לגמלאים. זה הידע שלנו, זה תחום ההתמחות שלנו, התנדבות. ואולי גם זה הזמן לגייס עוד מתנדבים. הרבה אנשים יושבים בבית, בחוסר מס, רק מחפשים לצאת קצת לנשום אוויר. תשמעי, יש פשוט התנדבות ותפקידים לכל אחד. יש לנו עכשיו ביחד עם עיריית באר שבע, המתנדבים, יש לנו מתנדבים שיושבים בבית, חלק בגלל שהם בסיכון או שהם לא רוצים, במשפחה שלהם יש מישהו בסיכון, אז ביחד עם עיריית באר שבע מפינו את כל הקשישים העריריים בעיר, הם עכשיו לבד, הם בודדים, והמתנדבים שלנו מתקשרים אליהם יום-יום ובודקים שהכל בסדר, ואם צריך לשלוח להם מצרכים, יש, כשבתחום, בנושא התנדבות, יש מקום לכל אחד. לירון לוץ, האגודה להתנדבות בישראל, תודה רבה לך, ישר כוח, תמשיכו עם העבודה החשובה הזו. תודה רבה, ערב טוב. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי הסיפור עלייה מרגש במיוחד בתקופה הזו של הקורונה, הפסקה קצרה, כבר חוזרים. חזרנו, השמיים כמעט סגורים לגמרי בגלל המצב, אבל מתברר שיש מי שהחליט לא לוותר על החלום שלו לעשות עלייה לישראל, למרות הקשיים הרבים. צבי ואביבה קרולי עלו בשבוע שעבר מניו יורק בסיוע נפש בנפש, הסוכנות היהודית וקקל, והם נמצאים עכשיו איתנו, צבי ואביבה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז איך היה המסע לישראל בתקופה הכל כך מורכבת הזו? אני מניחה שהיו לכם שיקולים לכאן ולכאן, האם לדחות אולי את העלייה. כן, זה ממש זמן מעניין לעלות לארץ. העלייה היה קצת מפחידה לפעמים. כאשר היינו במטוס, היו אנשים שצריכו עזרה בשביל רפואה. על המטוס, אז ממש זה היה קצת מפחד, אבל כאשר הגענו לארץ, ממש זה מעולה. אנחנו כל כך שמחים להיות כאן. כשבאנו לדירה, ראינו כמה שקיות של אוכל, והמקרר מלא עם אוכל שהשכנים שלנו כבר מכינים לנו, וזה היה דבר משמח את הלב שלי. וואו, מדהים. אז מה באמת הכריע את הקף לעלות עכשיו לישראל ולא להישאר בארצות הברית בכל זאת? בטוח נשארו מאחור בני משפחה, חברים, בתקופה לא פשוטה כזו. כן, אז ממש הכינו בשביל העלייה חצי שנה. זה היה התכנית לעלות במרץ, וזה היה משהו לפני שקורונה התחיל. וכאשר כל החדשה של הקורונה עלו, חשבנו באמת, האם זה הזמן לעלות או אולי לשאר באמריקה עוד זמן. ההורים שלנו רוצים שאנחנו נשארים בארצות הברית. אבל דיברנו על זה וחשבנו על זה, ובאמת חשבנו שבזמן כזה אין מקום יותר טוב להיות ממדינת ישראל, מהבית שלנו, באמת. זה גם הבית וגם מסתבר המקום אולי הכי בטוח בעולם, אבל אני חייבת לשאול אתכם, כי לא רק שעשיתם עלייה, גם נאלצתם להיות בבידוד שבועיים. כן, היינו בבידוד, ובלי החסר של אנשי מודיעין, באמת לא היינו יכולים לחיות. הם הבינו לנו אוכל, הם הבינו לנו משחקים בשביל הילדים, הם הבינו לנו את הכל, בגלל שאנחנו לא יכולים לחיות. אנשים כאן ממש עושה דופן. וזו באמת תקופה לא פשוטה, בטח לאנשים שרק עושים עכשיו עלייה. אנשים, אתם יודעים,
בלי עבודה, מחפשים עבודה. איך אתם מתכוונים להתמודד בתקופה המורכבת הזו? דבר אחד, שיש לי עבודה, אני משאר עם עבודה שהייתי בארצות הברית, עם מהנדס מכני, ואז עכשיו אני עובד איתם. ואני עורכת דין, ובאמת חשבתי שאני, אחרי שאנחנו נגמר את העלייה, והילדים שלנו קצת יותר קלועים כאן, אני מסתכלת בשביל עבודה, אבל עכשיו אין עבודה, אין עבודה עכשיו, אבל אני מקווה שבעזרת השם, בעוד חודש, חודשיים, יהיה יותר בטוח כאן ונמצא עבודה. כן, אני בטוחה. אגב, שאם רק תפרסמו פוסט קטן בפייסבוק, אנשים ישמחו לעזור לכם, כי כמו שבטח ראיתם, הלב יוצא לעולים חדשים, בטח לכאלה שבאים לכאן בתקופה כל כך מורכבת. כן, כן, באמת, האנשים כאן ענו לנו יד פעם אחר פעם אחר פעם בכל מיני דברים. אז אני מקווה שיעזרו לנו עוד פעם. אתם אגב בקשר עם המשפחה, אני מניחה על בסיס יומיומי, רואים את התמונות, את המספרים הבאמת מפחידים ממה שקורה עכשיו בניו יורק, איך אתם מרגישים עם המצב שם? כן, היום עדיין זה חג באמריקה, יום טוב שני, אז לא מדברים איתם היום, אבל בדרך כלל מדברים עם הורים שלי, עם האחים שלי, כל יום. הם גרים בניו יורק ובניו ג'רזי, אז ממש מוכילי, גם הסבתא שלי, שהיא בת 95, כנאי נהרה, אז מי הבאסרים, אז אני מדברת איתה כל יום. אנחנו מדאגים עליהם והם דואגים עלינו גם כן. כן, טוב, אז נשאר לנו רק לאחל לכם התאקלמות קלה ומהירה ככל שניתן. צביב אביבה, תודה רבה, שיהיה בהצלחה וברוכים הבאים הביתה. אמן, ערב טוב. ערב טוב, תודה. כן, אז אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו תיעוד מיוחד של שמעון ריקלין וינון מגל מערב החג בתוך בני ברק. המשך צפייה נעימה. סוף שבוע נעים.